Israel Oi lechapeh Bilai Kuria Imiplo Levaka Yishrachmi Levaka Yishrachmi פעם אחת בשנה יש מעלה לבינוני. פעם אחת בשנה, עשה את זה לתשובה. זה זמן שהבינוני יש לו סיכוי, יש לו במה להאחז. יש לו מקום לגדול, מקום להתפתח. אז לא להיות בינונים, אבל בזה זה לתשובה. לא ידעו, אם אומר הרמב"ם, אם יש מציאות שבה אדם נמצא במצב בינוני, אוי לבקש רחמים, לבקש רחמים, אוי כיוני בפסח, לבקש רחמים, לבקש רחמים, אוי כיוני שוב לחדתי ממסע לפני שבוע עם המשפחות שערי דמעות לא ננעלו. הבעיה הגדולה היא שהדמעות כבר לא יוצאות. אנחנו כולנו במשפחות אוחזים בשלב שכאילו לא יוצא. זה כבר לא יוצא, זה כבר אדישות כזאת. אני גר במודיעין עילית, וממש צמוד למודיעין עילית יש מושב שנקרא מושב מתתיהו. אתה יודע מה? אתה החלטת שזה הציור שאתה מצייר לי בגיל 46? Thank you השם. Thank you השם. אני גם כי צריכה להתבגר מגיל 19. אני גם מקבלת באהבה גמורה הקדוש ברוך הוא את שלך. ישיבת אורייתא מלחמת הפייסה, אנחנו בעולמי פביליון, ראש הישיבה הרב הסייג היקר. ליום שכינה תוהי, ליום שכינה יוהי, ורחמה יתחילני, ליום שכינה להיות פה איתכם, שמח אתכם ומאחל לכם שתגדלו כל אחד מכם במקום שלו בחיים עם השליחות שלו לקדש שם שמיים ולהעיף שם שמיים. אמן, תגידו אמן, כפיים, מוטי שטרמס, תודה. לבקש רחמים, אוי כיוני
הפה.